בעיקרון יצאתי לחורשה שלי לחפש אספרגוסים, אם לא עכשיו אי מתי. מחפשים את הנקודה בה הוא נשבר, פלק נשבר, אחד. יש פה עוד, בינתיים של שניים. שתיים. עכשיו את האספרגוסים האלה אני מכניסה לכוס מים ולמקרר, ואז זה נשמע ממש הרבה הרבה זמן. בדרך כלל כשאני מלקט את האספרגוסים אני לא מלקטת לעצמי, אני מלקטת לסדנאות לאנשים שבאים, כי עוד פעם כשאתה מסתובב ביערות לא תמיד יש אספרגוסים. אספרג, מי שלא יודע, זו פונקציה של מי עבר שם לפניך, ולא תמיד אפשר למצוא, אז אני מלקטת מראש. הנה יש פה אחד ממש ממש קטן שבדיוק פורץ מהאדמה, רואים? ואותו אני לא אלקט, אבל את זה אני כן אלקט, את זה שלידו. כשאני מלקטת באופן מקיים, זה בודקת שאני מלקטת בנקודה שבה הוא משקיע הכי הרבה אנרגיה, אז הצמח ימשיך להתפסח. וזהו, אז אני צריך לחפש איפה הוא נשבר הכי בקלות. קליק, קליק, קליק. נשבר, כאן. סבבה. גם ככה כל מה שמתחת לא ממש אחיד. הדרך בעיקרון לזהות אספרג זה פשוט לחפש בסביבה את השיח הבא. שיח? רואים? שיח קוצני? זה פעם היה כזה. אוקיי? ואז הוא פשוט מתפתח והופך להיות קוץ.